הייתה הרגשה מדהימה. קודם כל לשמוע בכלל את השיר קורם אור וגידים, ויפעת ביצעה אותו מעולה, זה היה לי מאוד כיף בכלל לעמוד על הבמה, בפגישה אחרת. ואני מקווה שעכשיו באמת נוכל אפילו לעשות עוד יותר שיתופי פעולה ביחד, גם עם רובי וגם עם יפעת. אני אשמח שבאמת לעמוד על הבמה פעם ראשונה, ושיש לי שיר שבאמת מולחן ומבוצע, ואנשים יוכלו באמת להתרשם, והכי חשוב להתחבר אליו. כי אני חושבת שזה שיר שמדבר להרבה אנשים. מבחינתי, לעמוד על הבמה, זה כבר הישג. בתור אחת שיש לה פחד במה כלשהו, אז יש לי את ה... הייתה לי את האפשרות באמת להתגבר על הפחד. פאק ורובי עזרו לי מלא. כן, אני כתבתי, רובי הלחין, ואני הצטרפתי לה לקראת הסוף, בזמן האחרון. וזה פשוט נגמר מהר מדי, זה מה שיגיד, הייתי צריכה לעשות עוד שירים ועוד לבצע פה. אז נפגש שוב בפעם הבאה? בהחלט, בעזרת השם. רגע שאת נהנית גם. אני כל רגע שלי על הבמה, אני נהנית. מעולה. אני נהניתי לצלם אתכם. תודה.